מבין את מה שאתה אומר. אתה אומר שיש לי חוסר, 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 ובחורה אומרת לי, ובחורה גורמת לי להגיד, וואלה, לירן, אין לך חוסרים, הכל טוב, הכל זה. ואתה אומר, אוקיי, אז במקום להשיג את הבחורה, בוא תטפל בחוסרים שלך, ותשיג את, את התחושה שאתה לא, רוצה. לא, אתה שמעת שאמרתי את זה? יש לנו וידאו, לא אמרתי את זה. אוקיי. לא, ולכן אין פתרון, ולכן אתה צריך לרדוף אחרי הבחורה. אני לא אמרתי את זה. אל תכניסי לפמילים, לא אמרתי את זה. לא אמרתי את זה. אנחנו מנסים להבין למה אתה רוצה את הבחורה. בסדר? זה נושא שיחה. לא אומר לך מה לעשות. אז אני מבין למה אני רוצה את הבחורה. אתה באמת רואה בעין? אתה באמת מצליח? לא. אני מבין, אני לא רואה בעין. אוקיי, אז בוא נראה. את הבחורה, אתה חווה שאתה רוצה. אתה חווה שאתה רוצה. עכשיו, כל פעם שקופץ לך לראש, אני רוצה בחורה, כל פעם שזה גורם לך להרגיש טוב, בראש, תנסה לראות אם זה תואם את התיאוריה. כשתעשה אפילו עם עצמך, נסיים, שב עם עצמך, 3 שעות, 4 שעות, 5 שעות, תדמיין את כל החוויות המיניות שהיו לך. את כל מה שמין אומר עבורך. את כל מה שחשבת שמין אומר עבור מישהו אחר. נורא, למה חשבתי שהוא מצליח? כי רוצות אותו. ואני רוצה שירצו אותי. למה אני רוצה שירצו אותי? כי אני רוצה לרצות את עצמי, אוקיי? תעשה סינכרון בין כל המצבים שקשורים למין, ותבדוק האם הם בכלל תואמות את הקונספט. אם תראה שתואם את הקונספט, תגיד, וואלה, זה מה שאני רוצה. איך משיגים את זה? לא יודע. מה כולם תואמות את הקונספט? אנחנו הבאנו פה תיאוריה. תיאוריה שאומרת, אני רוצה לרצות את עצמי, אני רוצה לרצות את עצמי, למה שאני לא רוצה את עצמי? בגלל החסרונות שאני חושב שיש בי. וכשמישהי אומרת לי שהיא רוצה אותי, וזה בן אדם שרוצה אותי, שגם אני רוצה אותה, זה לא רק מישהי שרוצה אותי, זה אני רוצה אותה. זאת אומרת שאני חושב שהיא בעלת ערך, וזאת שהיא בעלת ערך בעינה, היא רוצה אותי. זאת אומרת שהיא חושבת שאני, אתה מבין? זה לא שאני רוצה אותה, העיקר שאני רואה שהיא בעלת ערך. לא, זה הכוונה, לא שאתה רוצה אותה, הכוונה שאתה חושב שהיא שווה. שאתה חושב שהיא שווה, לא, שהיא בעלת ערך בעיניך. כן, כן, כן. שהיא בעלת ערך בעינה, פירושו שאני רוצה, לא אני רוצה אותה, הכוונה שאני רוצה את היתרונות שלה. אני חושב שהיא שווה. אני חושב שהיא מספיק בעלת ערך, שהיא מספיק ראויה, שהיא מספיק מצליחה, כך, מצליחה ראויה. שהיא מספיק ראויה ומצליחה, היא רוצה אותי. זאת אומרת, אני חושב שאני לא מספיק מצליח וראוי, ולכן אני לא חווה סיפוק, אני לא חווה סורה ולא חווה נחת. וכשמישהי שאני חושב שהיא ראויה ומצליחה, רוצה אותי, זה בעצם אומרת לי, אתה כן, בתת מודע, גם אם היא לא אומרת לך, גם יוצא לך לראש בתת מודע, אתה כן מצליח וראוי, עובדה, הנה, היא רוצה אותי. נכון. היא אפילו מוכנה לתת ממנה למעני. כן. ואז אתה אומר, עכשיו אז אני חווה סיפוק, נחת וסורה. אוקיי, אז למה אני לא חווה את זה כשאני אחרי שנה של זוגיות, למשל? כי אין שם התחדשות. כי בזוגיות שלך אין התחדשות. כי למה היא רוצה אותי, הבנתי, וזהו. אבל מה הלאה? רוצה אותי, הבנתי, וזהו. כאילו, אבל איפה היא רוצה אותי עוד פעם? אבל איפה היא... נכון, נכון. אבל אתה אומר, בוא נעשה שקלול. בחורה אחת רוצה אותי, או 1,000 בחורות רוצות אותי. מה יותר שווה? מה יותר בומבסטי? אבל יכול להיות שתהיה בחורה אחת שאתה אומר, זאת אם היא רוצה אותי שנה שלמה, זה שווה יותר מכל 1,000 אלה שרוצות אותי. תגיד, יכול להיות שאתה תמצא בחורה, כן. שאתה תגיד, זאת... זה משל איתה, עם האקסיט שלי, מה קרה לי? ב3 חודשים הראשונים לא חשבתי כל הדברים האלה, כי זה סיפק לי את זה בצורה מאוד חזקה. ורק אחרי 3 חודשים... אמרת, טוב, הבנו שהיא רוצה אותי, כן. זה כבר לא אומר לי כלום שהיא רוצה אותי, אני רוצה שעוד ירצו אותי, אני כן. רוצה... זאת אומרת, היא רוצה אותי נכון, זה מילה לחיסרון, אבל זה לא מספיק. אני לא השתכנעתי שאני מספיק טוב. נכון. עכשיו, הקטע המצחיק הוא, שנגיד לפני, כשהיא מתרחקת ממני, אז אתה רוצה אותה יותר, למה? כי אתה חווה שהיא לא רוצה אותך, אז אם היא פתאום כן רוצה אותך, אז אתה שווה אותך. אתה מרגיש לא ראוי. מרגיש לא ראוי, מרגיש לא... דחייה. לא מושך, לא סקסי, לא שווה, לא שווה. אתה מרגיש כלום. כן. אתה מרגיש רע. אתה מרגיש שאתה לא שווה. כן, כשהיא אומרת לי שאני... חכם, שאני יפה, שאני, זה כאילו, זה מה ש... זה מה ש... זה החוסר שיש לי כשהיא הולכת. זה למה קשה לי... זה למה אני תלוי בה עדיין, כבר חודשים. היום, כשראיתי את זה בפייסבוק, הדבר הראשון שעשיתי זה, התקשרתי אליה, ונתקדם ממנה קצת אהבה. כדי לחוות שאתה שווה, שהיא רוצה אותך. כן. אני רוצה שהיא תרצה אותי. אבל אם היית... מה היא אומרת לך? מה נגיד שהיא מפרגנת לך? מה היא אומרת לך? אתה מה? שאני סקסי. אוקיי. שהיא אוהבת אותי.
שאני הכי יקר לו בעולם. נפרגן אותך לאגו, או בוא נעצור בשלושה האלה. אם היית בטוח ב-100% במשהו, זה משנה מה אומרים לך עליו? בוא ניקח דוגמה. אין דוגמה, כי שום דבר אתה לא בטוח ב-100%. תגיד רגל שלך. תראה, 100%, 100%, אתה לא בטוח. אוקיי, אתה יודע מה? אני בטוח ב-100% שאני יפה. רגע, את לא נכון. רגע, בוא ניקח דוגמה יותר חזקה מזה. נגיד שצופטים לך את הרגל, וכואב לך, וכולם מורים עזב, לא כואב לך, לא כואב לך, וזה כואב לך, אתה משוכנע. נגיד שאתה רעב, אתה באמת רעב, או נגיד שאתה עייף. נגיד לך, אתה לא עייף, אתה לא עייף, אתה לא יודע מה מדבר, אתה אומר, אני עייף, אתה נרדם בכלל. נגיד שאתה רעב, אתה אומר, לא יודע מה, כאילו, אתה הולך למקרר, אתה לא יודע מה שכנעו אותך, יש שריפה, אתה בורח, אומר לך, אין אש. אם עכשיו יש פה אש, אומר לך, אין אש, אין אש, אתה בורח, כי אתה משוכנע שיש אש, נכון? אם באמת היית משוכנע שאתה סקסי, ושאתה אהוב, ושאתה יקר, מה השלישי שאמרת? אם באמת היית חושב שאתה יקר, לא יודע פירוש המילה, יקר, יקר שפירושו מוכירים אותו, שהוא שווה להערכה, שהוא בעל ערך, אם היית משוכנע שזה נכון, זה לא משנה מה היא אומרת בכלל. אתה מסכים איתי? אתה מסכים איתי שאם אני יכול למלא עוד מים לכוס, סימן שהיא לא מלאה? בוא ניקח. האם אתה מסכים איתי שהכוס הזאת, אם אני יכול למלא לתוכה מים, סימן שהיא לא מלאה? כן. יפה, הבנת? אם יש לך את כל הכסף שבו עולם, אני יכול לתת לך עוד כסף? לא. אם אתה נמצא בראש הפירמידה בחברה, אני יכול לקדם אותך? לא. הבנת? נגיד שאתה המנכ״ל, ואחד מהעובדים בא אליך, נגיד שאתה המנכ״ל, נגיד שאתה המנכ״ל, ומישהו מהעובדים בא ואומר לך, אתה יודע, וואלה, אולי זה נקדם אותך. לא, מה נקדם אותי? אני המנכ״ל, מה איך תקדם אותי? אני אקדם אותך, לא אתה תקדם אותי. אם אתה היית בטוח בדברים האלה, זה לא היה מעלה ולא מוריד. אם כולם אומרים לך הפוך, אז מה? זה מה? עכשיו, אתה יודע שהג'וקים אומרים עליך משהו? אומרים. עוד שבאופן יחסי אתה גם לא בטוח בשום דבר. כן? באופן מוחלט, סליחה. אבל זה אני יודע, תתבונן. אם זה עושה לך טוב שהיא אומרת לך 1, 2, 3, זאת אומרת שאתה לא היית בטוח שזה נכון. כי אם היית בטוח זה נכון, אז איך זה עשה לך יותר טוב? נכון. אז איך אני מתנתק מזה? קודם כל אתה מכיר בעובדות. אתה לא אומר, אני בטוח שאני ככה וככה, כי זה לא האמת. בוא נתקדם. נתקדם ונסכם. בסדר, תסתכל. בעיקרון זה עובד כזה דבר. אתה נכנסת לפה עם דבר מאוד ספציפי. אתה אמרת, תראה, אני רודף אחרי משהו שהוא מנטרל אותי, לוקח לי את החיים. נכון שהוא גם מספק לי מלא וים ועושה לי מלא טוב, אבל הוא גם הורג אותי. הוא לוקח לי מלא דברים אחרים. אמרת, תציל אותי. עכשיו, מה שבעצם עשינו, שזה הפוקוס הכי מרכזי של מה שדיברנו פה, זה בעצם, אני לקחתי את הראש שלך שהסתכל לשם, אמרתי לו, תסתכל לשם. מה זאת אומרת לשם? לא הסתתי לך את המבט, בוא נעשה הפוך. הראש שלך הסתכל לפה, אמרתי לך, תסתכל, תקרב, תעשה קלוז-אפ, כאילו, תקרב יותר קרוב. זאת אומרת, אני בעצם אמרתי לך, תסתכל מה אתה באמת רוצה. כאילו, תבדוק הדבר שרודף אחריך, מהו, מה אני רוצה שם, מה יש שם. כאילו, המטרה מכל השיחה הזאת זה, מה אני מחפש בכלל? מה הדבר שאני מחפש? עכשיו, המטרה שלך כרגע והלאה, זה קודם כל להסתנחרן איתי בדבר הזה. קודם כל שאני מסולחנים בדבר הזה, אחר כך נגיע לפתרון, בסדר? אוקיי. קודם כל, אני רוצה לעשות לך המרת חוויה. מה זאת אומרת המרת חוויה? שבכל פעם שתקפוץ לך מחשבה, אני רוצה לשכב איתה, לקפוץ לך בראש, אני רוצה שהיא תחשוב שאני שווה. אוקיי, בוא נעשה המרת חוויה, שכאילו בוא נחליף לך את החוויה לחוויה יותר אותנטית, כי זה לבוש של משהו אחר. לדוגמה, אני רוצה את הבחורה ההיא. אני רוצה את ההיא כי ההיא היא זה וזה וזה וזה, וכולם רוצים אותה, ובגלל שכולם רוצים אותה, אז אם היא תרצה, ואז זה כאילו אני יותר תחרותי, ואם אני משיג אותה, אז בעצם זה אומר שאני שווה יותר מאחרים, כי רצתה אותי ולא רצתה את האחרים, לדוגמה. אני כאילו רוצה לשקף לך מה שקורה בתוכך. שקודם כל נבין את זה. עכשיו, קודם כל את זה צריך להבין. קודם כל נבין, מה אני רוצה בכלל? עכשיו, מכאן לאיפה זה מתקדם? רגע, למה אני רוצה את זה? קודם כל, מה אני רוצה? אחר כך, מה אני רוצה? אני רוצה שהיא תרצה אותי, וככל שהיא יותר בעלת ערך, ככל שיש לה יותר יתרונות בעיניי, ככה כשהיא רוצה אותי, אז יש יותר יתרונות לי בעיני עצמי, אוקיי?
אחר כך, אוקיי, למה אני רוצה את היתרונות? כי אני חושב שיש לי חסרונות. כי למה אני רוצה שהיא תרצה אותי? כי אני לא רוצה את עצמי. כי אם הייתי רוצה את עצמי, מה זה משנה לי שהיא רוצה אותי או לא רוצה אותי? אם אני רוצה את עצמי, אכפת לי מי רוצה. אם אני משוכנע שאני מושך, למה צריך שהיא תגיד לי את זה? כי זה מלא, למה צריך? עכשיו, באופן איך, אני כבר אחסוך לך, גם באופן איך, אתה גם לא יכול באופן מוחלט להיות משוכנע שאתה טוב, לכן גם תמיד אתה תרצה שיגידו לך את זה. אבל אתה לא תהיה אובססיבי אם אתה לא תרצה את זה באופן מוחלט. כאילו, אם אתה מוחלט יהיה לך, תראה, כשאתה חי בעולם הזה, תמיד אתה חושב שיש לך חסרונות, ותמיד תרצה שיגידו לך שיש לך יתרונות, בסדר? אבל השאלה היא עד כמה זה מנהל אותך. עכשיו, אם בפנימי בתוכך, באופן מוחלט, אתה תהיה רגוע, אז אתה לא תחפש את זה באופן אובססיבי יותר מדי. תבין את הכוונה? כאילו, אני לא אומר שבסוף התהליך אתה לא תחפש את זה. אתה תהיה פה ויהיה לך חסרונות, ואתה תרצה שיפרגנו לך, ואתה תתחיל עם בחורות כל הסיפור. אבל אתה תוכל לאזן את זה, כי אתה לא תהיה, זה לא כאילו יהיה כל החיים שלך תלויים בזה. זה נחמד, זה חלק מהחיים, אבל זה לא כל החיים תלויים בזה. אתה מבין? עכשיו, אז קודם כל, המטרה, מה אמרנו? מה אמרנו? מה המטרה הראשונה? להבין למה אני רוצה את מה שאני רוצה, מה זה מספק לי. אבל להבין את זה באיזה רמה? מעבר ללהבין, אחרי הבנת, מעבר ללהבין. רגשית. לחוות את זה. איך אני מגיע למצב שאני חוות את זה? התבוננות, התבוננות. איך אני עושה התבוננות? למה אני רוצה אותה? למה זה חשוב לי? למה זה עושה לי טוב? התבוננות. בלכתוב? לא, עם עצמך. אתה רוצה לכתוב? תכתוב, כמו פה, תכתוב. איזה, רגע, מה זה אומר לי? מה זה אומר לי? מה ההיפוך שלו? דברים כאלה. שב עם עצמך, דמיין. הבחורה, האיש, ישבתי, שכבתי איתה. למה, מה היה במיוחד? זה, למה נהניתי מזה? ולמה מזאת נהניתי פחות? ולמה מזאת נהניתי יותר? ולמה באותו יום נהניתי יותר? ולמה באותו יום נהניתי פחות? ולמה בפעם השלישית נהניתי פחות? ולמה בפעם השלישית נהניתי יותר? יכול להיות שיש בחורה שבפעם השלישית נהניתי יותר. יכול להיות שבחורה שבפעם השלישית נהניתי פחות. למה? ותנסה לסנכרן את הכל עם התיאוריה שהבאנו פה. ואז אתה בעצם תראה, וואלה, זה מה שאני רוצה. אז תגיד, וואלה, הבנתי מה אני רוצה. כמו שאתה אחת אמרה, אני עכשיו אחרי הרבה שנות זוגיות, תגיד לכם מה נשים רוצות. ואז אמרו לך, מה נשים רוצות? אמרה, תראה, אני לא יודע להסביר. אמרו, אז מה את רוצה? תבין? שב, תנסה, קודם כל שתסתנחרן, שתגיע לרמת חוויה. זאת אומרת, שאתה תחווה את מה שאתה באמת רוצה. כי אתה מבין שזה רק לבוש של משהו. לבוש. בדרך אגב, אם אתה תבין את זה, אתה גם תבין למה קודם רצית כסף, ולמה אחר כך זה התחלף לך בבחורות. אתה רצית כסף, כי הכסף שידר לך שמי שיש לו כסף הוא שווה, הוא בעל ערך, אוהבים אותו, מעריצים אותו. אז אתה אומר, וואלה, וואלה, יאהבו אותי? מה, יגידו לי שאני שווה? מה, ירצו אותי? מה, לא יגידו לי כל הזמן שיש לי חסרונות? מה, לא יקללו אותי? מה, יגידו לי שרוצים להיות בחברתי? מה, יבקשו ממני? אני אכבש את לי כוח. תבין? ואז אמרת, וואלה, יש משהו עוד יותר טוב מזה. כי אצלך, במה שאתה מכיר, אתה אומר, זה...